אוקיי, עורך דין יניב מויאל. נכון. מה אתה עושה פה בירושלים במוצאי שבת? אוקיי, אני מייצג כרגע חשוד, שם אריאל פורמנובסקי, שהלך לחפש את הבן שלו בקיבוץ נילי, או במושב נילי, מחוץ לקו הירוק. הוא דפק בדלתות כי האישה שחטפה את הילד לפני איזה חודש לא רצתה להגיד לו איפה היא גרה עם הילד. הוא דפק בכמה דלתות ושאל אם מכירים את הילד, הם ראו אותו. עד שהוא הגיע לאותו בית שבו נמצא בחור שבעצם מזכיר לאישה איזושהי יחידת דיור למטה. ולבחור הזה יש קשרים במשטרה. הוא הפעיל את הביטחון ואת המשטרה ועצרו את אריאל סתם על השגת גבול. עכשיו, כשהסתכלתי במסמכים, מתברר שמדברים על איומים בכלל ולא על השגת גבול, אז תכף אנחנו נראה מה הטיעונים שלהם, אבל כעיקרון כל האירוע היה מצולם על ידי צוות שעושה תוכנית תיעודית לגבי מצבם של גברים והסדרי ראייה עם הילדים שלהם, ובמקרה הוא גם צילם את האירוע הזה. אז כל האירוע הזה מצוים, אם היה איומים, אם היה השגת גבול, רואים את זה בסרטונים, לא זה. בכל מקרה אני שמעתי שהם מבקשים להאריך את המעצר בעוד 4 ימים. נראה לי אבסורד לחלוטין, פשוט יש פה ניצול ציני של קשרים במשטרה וניצול של מרות וכוח, וסתם עצרו בן אדם, ובמקום שהוא ייקח את הילד שלו לסוף שבוע לפי החלטת בית משפט, הוא שהה סוף שבוע בבית סוהר. בושה וחרפה. אוקיי, תודה. מעצור, בשביל זה צריך מעצור? מה, השגת גבול? השגת גבול, אומרים לך, תלך לתביעה אזרחית ותתבע... לא, אתה יודע, שגרתי בבת שלמה, ואני גרתי איתי. מי שישמע, לא הבנתי מה זה מעלה מרחף. אותו תרגיל מלוכלך, מצורף חומר חסוי. תגיד לי. אבל מה עילת המעצר בהשגת גבול? מה הסכנה לציבור? מה הסכנה לציבור? לא, זה ברור. צו הרחקה. אתה יודע, מבחינת החוק, עברת את הקו לא, זה העניין שזה לא נכון. זה ממש לא נכון. תקרא את החוק, והחוק אומר לצורכי איומים גם אם אתה אומר לאדם... היסוד הנפשי של העבירה לעשות זה לשם הפחדת המחזיק הנכס, העלבתו, הקנטתו או לשם ביצוע העבירה. אם אתה בא ואתה אומר לאדם, אני צריך לצא מהשטח הפרטי שלי והוא לא יוצא. זה לא יוצא לאזרחים. לא נכון לנו. צריך גם לשים מזיקים על הידיים בשביל לעלות במעלית. אלימים, תן לנו לעבור. תגיד לי, אולי אני יכול... גבר, זוז עם המצלמה אחורה. תגיד כל דבר. אריאל, איך אתה מרגיש? אריאל, הכל בסדר איתך? אסור לי להגיד... מותר לך להגיד, יש מלא אנשים למטה מחכים לך, אריאל. אומרים שיהיה לי לזה השלכות, חבר'ה. אסור לי להגיב כרגע. אתה חבר שלנו, המשפחה שלנו. חכים על הצלם. חכים על הצלם. לא בתוך העולם, גבר. בואו נצא לכנס איתו. שנייה, תמתין לשנייה. אנחנו עיתונאים, למה הוא לא נותן לנו להיכנס? לא, הרצה קחו ימין עליו. איפה נחתום? היי מריאן, אני חתמתי ערבות עכשיו בשביל אריאל פורמנובסקי, מעריכים לו את המעצר עד למחר בשעה 2, ואני צריכה ללכת עכשיו לחתום על הכפסים כרגע. תביא ללכת לכו אחורה. איפה אנחנו חותמים? רגע, אני רוצה לצלם אותו. אריאל? כן. אמרתי ששום דבר לא ייקח אותי בדלתות, אין שם כלום. גבר, תזוז עם המצלמה אחורה. בגלל זה הם אומרים שזה איומים. שום דבר לא יעצור אותי. אריאל, יש לך מה להגיד? אסור לי להגיד בני, ביקשו ממני מה שאתה לא להגיד. אתה בסדר? אחרי איומים יהיה בסדר. אריאל,
לא, אנחנו לא יכולים. לא, אפשר לעשות עכשיו תודה. Always for you. Love you, babe. עורך דין מויאל, מה הסיכום? אוקיי, בסיכום השופט באמת אמר שלא היה שום עילת מעצר והוא רצה לשחרר אותו, אבל הם ביקשו להגיש ערעור, ולפי ההלכה ברגע שמבקשים ערעור אז מקבלים את העמדה. בכל מקרה, השופט הודיע להם שעד שעה 2 הם צריכים לתפוס את התובע ולקבל תשובה האם יוגש ערעור או לא. אם לא תהיה תשובה עד שעה 2 הוא ישוחרר. וזה בעצם אנחנו נמצאים כרגע בסטנד אוף כזה מול התובעים. הם פשוט רואים נקמנות, זה שם המשחק. לא היה להם שום סיבה להשאיר אותו סוף שבוע בבית סוהר, במעצר. הם גם אפילו אז אמרו לו, תחתום על צו הרחקה ואנחנו נשחרר אותך. עובדה שאם אתה מבקש ממישהו לחתום על צו הרחקה, אתה בעצם אין לך שום עילה להחזיק אותו ולחקור אותו. השעה עכשיו 12 בלילה, זאת אומרת, הם רוצים... עכשיו 12:30, הם רוצים עד 2 תשובה, השופט רוצה תשובה אם הם מתכוונים להגיש ערעור או לא. 2 בלילה או 2 בלילה. אוקיי. אם עד שעה 2 בלילה תהיה תשובה חיובית, אז הוא יישאר עד למחרת בשעה 2 בצהריים, כדי שיאפשר לפרקליטות להגיש, או למשטרה להגיש ערר, ובמידה והם יחליטו לא להגיש, אז הוא ישוחרר מיד. אוקיי, תודה רבה. בבקשה. הם לא מצליחים להבין את המשמעות. תקשיב, אני עורך דין שצריך להסביר. זה הזכויות שלו שאני מגן עליהן, לא אתה. אם אני אחכה שמישהו יגן על הזכויות של התקוות שלי, לא יהיה. שיפתח לי את הרכב! נשים את האזיקים. יכול אותם הביתה הרגע? אני צריך להסביר מה שהחליט השופט. מה? אזיק אחד. אבל לא יכול, בשתיים בלילה צריך לדעת בשתיים. השופט החליט שאם התובע יגיע עד 2 בלילה, נגיד שהוא לא מגיש ערעור, הוא משחרר מיידי. אבל יוצאים מנקודת ההנחה שכולנו שומעים אתכם מלכתחילה. למרות? אחי, אז תתפלא, אנשים לא שונאים. לא, הוא צריך להודיע שהוא מגיש ערעור. אני יודע שהוא לא יגיש, אבל אני צריך להכניס אותו, ואני צריך לחתום לו, צריך לחתום על ערבות אישית, הוא צריך לחתום על... הוא לא מאפשר לעורכים. וגם שהיא צריכה לחתום לא, תחנת משטרה, איפה תחנת משטרה? כל תחנת משטרה. איפה תחנת משטרה שפה? זאת תחנת משטרה. זאת תחנה? אני אכנס לשם. זה סרט תעודה, עזוב, אבל אתם נותנים שירות ציבורי, מה לא נעים? אתם עובדי ציבור, מה? מה קרה? מה, אנחנו בתור אזרחים לא צריכים לדעת איזה ציבור אנחנו, איזה שירות אנחנו מקבלים? נו, אז מה? לא נותנים לך לדבר? לא. אני מסביר לך, אבל... הלו, עורך דין! אני מסביר לך, אתה לא מקשיב, אתם אנטי... מה? אני מסביר לך, הכניסה היא מהצד השני. אתה רץ לפה, צד שני. מאלה לי המצב קשה, אז אני מעדיף. אולי תגיע למצב הזה. אל תיגע בזה, אתה לא יודע כמה מחלות זה. זה מה שושרת. אתה. ילד. אלי, תעשו כולם עם היד. אני צריכה לחתום ערבות עליו. רק טופס של החתימה. מה? למה? מותר לצלם. מצלם אותי. תעודית.
אתה לא מעניין אותנו בציבור. בלי להעליב. באמת שזה, אתה משמש פה פונקציה שנותן שירות לציבור, כנגדך אישית, אין לי בעיה ולא תהיה לי בעיה אף פעם. תביא לי יש. נכון, זה השירות, השירות. אז הוא לא עצור של התחנה, אבל אמרו לי לחתום את הערבות כזו, אני עושה בכל תחנה. אני אגיד לך, אתה יודע כמה הרוגים יש בשנה מנסיעה למכוניות? כמה הרוגים בשנה? לא יודע, הפקודה, התחנה שולחת את הפקודה. כמה הרוגים בשנה? מה? אל תצלמו אותי, don't shoot me, don't shoot. הנהג. תני לה מבט. צביקה, תן לה מבט של רוצח. שנייה. אומרים הכל בסדר. לא משנה, אבל אתה יודע, מה ששומר, צריך להבין שמבחינתי עיתונות זה גוף רביעי במערכת דמוקרטית. כי שומע, תודה כמו and men, and that's because it's the single country where the men are oppressed in the world. No, I'll tell you how it happens. Women used to be oppressed because the court of divorce used to be the rabbinical court. And in 1995 they decided to create a parallel court, which is the family court, in order to give women powers over there. So now you have two systems. The rabbinical court is a religious court that the power used to be for the men. They created the family court in order to balance and give a woman power. But what happened is that now everybody go to family court. Basically, women have power, men that don't have anything. The only thing that they say in the rabbinical court that you need the permission of the man in order to get divorced, but a woman in a marriage she doesn't want. But it doesn't happen that much. And the rabbinical court changed with the years, and today a person that doesn't want to give a divorce to the woman, being arrested, they're taking his credit card, they're taking his license to drive. How such a thing is possible that if they take your basic rights to live, I mean, taking your driving license, it's an abuse for they said if you're not giving a woman a divorce that she needed, they're entitled to do some, to take some of your rights until you agree to divorce her. And I don't have a problem with it. I just have a problem with the fact that if the religious belief gives a person the right to refuse to give a divorce, this is the religious belief that gave him the right to refuse. Why are you now complaining about your religious belief? I also heard that the Jewish normal people are in denial regarding this situation. They really don't know what's going on. Many of them are not realizing that such a thing can happen to the fathers. No. People are completely in the dark, because when you don't think it's going to happen to you, you don't really care until one day your world is falling apart and you think you're going to go to court and you speak to a judge and you will tell him the truth and he will understand and he will be on your side. It doesn't work this way. You get to court and he doesn't care, doesn't give a shit about you.
and then you realize that you're in a place that you never thought you would be. But it's in everything. I mean, we don't take in account things that we think that we're not gonna experience. When you think about the problem with I don't know people who get hurt while snowboarding. If you're not a snowboarder, you're not gonna care about this. Right now, how many fathers could be in this situation? It can happen to everyone, but it happens to everyone. It depends. It's hard to explain because there's a lot of. Let me tell you that if slavery is illegal in Israel, I will tell you there is a slavery in other forms. When you slave to a system that forces you to work 20 days a month and give all your salary to somebody else, this is slavery. No matter how you look at it, it's slavery. And human rights organizations all over the world, how they are reacting to this problem. They know about it? Or? No, I think it's a problem that most countries resolve it with not a legal system, a mandatory system. If you take United States, for example, if you have to pay alimonies or you have to pay child support, it's as a percentage of your income, and it goes automatically. In Israel, it doesn't work like that. It's like every judge decides whatever he wants. It doesn't care if you have any money left to feed yourself or to feed your kids while they're in your custody. They don't care. They have like a format, and every judge for himself. Sababa, Aryeh מכפר סבא. אוקיי. כן, בבקשה. שלום, שלום. שלום. מה העניינים? מה קורה בני? מה איתך, תגיד לי? לא, בסדר, צריכים ללכת לראות את אברהם. יש לך דש מההורים שלך, מה זה מודאגים? מודאגים, כן, הייתי איתם כל היום ב-SMSים וזה, אז אני רוצה שתדבר איתם והכל יהיה בסדר. ומה עושים עם הטלפונים שלי וה-600 שקל שלי? איפה הכסף? איפה זה? לא קיבלתם את כל... רגע, תגיד לי. סליחה. מה עם כל הפיקדון? לא לקחת אותו? לא. מה התלהבות, והם לקחו 600 שקל. הלו? 600 שקל יצא בסוף. מה 600 שקל? 600 שקל, גנב הקצין משטרה. הלו, כן אמא. הנה עורך דין יניב מויאל שחרר אותי. תודה רבה. תודה, תודה. טוב. תודה אמא'לה. אוקיי, בסדר. כיס להכנסות מזומנים. כיס להכנסות מזומנים. קיבלת שקל, אז זה לא 600. לא, יש עוד 99. כן. וואטסאפ. אמא שלי אמרה לי שתהיה בקשר מחר, למה התכוונה? לא, בסדר, נו. הנה, זה פה. מה זה? מה זה, כסף? זה לא כל הכסף. נו, בסדר, תבדוק קודם, איך אתה יכול לדעת? אני יכול לדעת, כי הם רשמו שהיה שם שיש פה 2,600 ומשהו, היה 2,300, לא משנה, 3,220. חפש, כסף. בוא ניכנס לאוטו וניסע, יאללה. אז מה אני עושה עם הטלפונים שלי ועם האוטו? אתה ניסע עכשיו, תיקח את האוטו שלך. וגם את הטלפונים? איפה הטלפונים? אצל השוטרים. מה, הם לקחו את הטלפונים שלך? כן. זה הדודי הזה? כן. איזה ייצור? זה לא בתוך התיק הזה? לא. אתה בטוח? כן. לצורכי חקירה. בוא נברר. זה מה שרציתי להגיד לשופט. Ariel, כן. say hi to all the people outside. Hey, Who've really hey, been watching hey. and following you, my friend. Yes, well, it seems that looking for Abraham, we finally succeed finding Abraham. We know where he lives. Yes, but since we found where Abraham lives, the Israeli police is very terrified
a father to meet his son. So they arrested us. They arrested me. They arrested Marian Azizi. They arrested This guy. This guy with Sorry. They arrested Sorin for knocking on the door and asking with my telephone, with my screensaver, do you know this my son, this little boy Abraham, this picture where he smiles? So that it seems that this situation or scenario was too terrifying for the situation. I'm so proud of you. I'm going to stop the video and give you a really big hug. I'm taking you wherever you want to go. Do you have the part? The part with the... Okay. It's yes, we did good. We did good. We did. Yes, we did good. Listen, he was not Mossad. He was not Mossad. He was not Mossad. Oh, I know exactly who he is. You know his name's Yaniv Gordo. Yaniv Gordo. He's all over Facebook right now. Yes, with Meital Gordo. Meital Gordo. She works for the Bibi Netanyahu. She works for Bibi Netanyahu. Again. So I didn't know who is working for Bibi Netanyahu exactly, and why is the Shabak is over me. She's working for Bibi. He's a prison trainer or something in university. He had a lot of great friends. A lot of great friends. And she's working for Bibi. Yes. And this is war. This is war. Just a bit. But I think he was more worried about losing the rent because that place downstairs was advertised for 3 months. Yes. And there wasn't many takers, so he might lose his 3,000 shekel. Yes. Yes, but we have Ariel, to... you did great last night. I was so proud of you. I was so proud of you. I know it was hard. They thought that they were my break. You know that they started to shout on my. I had a prison cell. It's about 2 meters. I saw it. Yes. You couldn't even turn around. You were like a calf being ready to be a Wiener Schnitzel. And they sent soldiers to shout on my and like laughing at me, like humiliating me. And then they started to shout on this little window, shouting like maniacs. I saw that. Yes, because we didn't get out till really late. Yes, let's go in the car and talk. Yes. Let's drive and talk. Maniacs. We have to go. Where's your phone? They took my phone. Both of my phone. Are we all going with this car? Whatever. Listen, yes to a specific note. They wanted me to convince me with torture to say that I will want to be with Abraham, to sign that צו הרחקה. So they start torturing me. Torture for שלא יודע. מחר. משתומל. מחר. יאללה.